האריה, כתבה ריקי זקן. תראו מי הגיע היום לגן. יש לו רמה גדולה וזנב קטן. שואג לימין, שואג לו לשמאל, הוא מפעק בקול בפה גדול. לידו חברתו, תראו, היא גדולה, לאריה היא דומה, לה אין רמה. שואגת לימין, שואגת לה לשמאל, ומפעקת בקול, בפה גדול. הם נולדו זה לזו, הם זוג משמיים, והם שומרים על הגן שבעתיים. וביום מן הימים, כאשר הם מתחתנים, נולד להם כפיר, והוא שר להם שיר. הם מלמדים אותו לשאוג חזק בכל הכוח. לשאוג לימין, לשאוג לו לשמאל, ולפעק בקול, בפה גדול. גילי ביער החלומות, כתבה ריקי זקן. גילי צוחק מתוך השינה, בחלום הוא אף פעם לא לבד. צונח גילי לאט וברכות, משחרר למצנח את החוט בזהירות, ונוחת תוך דקות ספורות, גילי ביער החלומות. וליער לא מפה ולא חיצים, הכיוונים אינם ברורים, שבילים מעורפלים ואורות שם נוצצים. והחושך לא מפריע לראות פנסים קטנים של חברים וחברות. גילי משפשף עיניים, הנה אריה, ויש לו כנפיים. גילי מטפס על גבו, והם השניים, יחד, נוסקים לשמיים. והשמיים סגלגלים, כוכבים מתגלגלים, צהובים דקיקים, את העמק מדליקים. וגילי, כה קרוב, ניגש אל כוכב אחד, צהוב, לספר לו שהוא מרגיש טוב. גילי צוחק מתוך השינה, בחלום, הוא אף פעם לא לבד. תחת כנפי אריה, מתקרבל, וזנב אריה, באף לו, מבלבל.
Thank you.